טירוף ה-AI ממשיך, והיום בסרטון אני רוצה להקריא לכם מחולל תמונות מהפכני שמיועד בעיקר לגיימרים שביניכם. כן, כן, חברים. מחולל התמונות הזה שייך למותג הגיימינג של אסוס, ל-ROG, והוא מאפשר לכם להפוך בקלות תמונות שלכם לדמויות מעולם הגיימינג, והוא עושה את זה בצורה מדויקת ומטורפת. אתם חייבים לנסות אותו. הוא הופך את התמונות שלכם גם לרקעים, וגם הוא יוצר לכם כרטיס שחקן, כרטיס גיימר יותר נכון, ואתם חייבים לראות איך זה יוצא. אז בואו נתחיל, בואו ניכנס לאתר ונראה איך עושים את זה. אז קודם כל אני אוסיף לכם קישור לאתר בתיאור של הסרטון, roggamercard.web.app, וכפי שניתן לראות זה העמוד הראשי. איך שנכנסים לאתר יש לנו את תנאי השימוש, אתם חייבים לקרוא אותם ולאשר אותם. אז אני בעצם, רגע, את האופציונלי לא חייב לאשר, מאשר את זה ומאשר שאני מעל גיל 20. אז שימו לב, אם אתם מתחת לגיל 20 אתם לא יכולים להשתמש בזה. טוב חברים, אגב, אם אתם אוהבים סרטונים מהסגנון הזה, תנו לייק לסרטון הזה, תרשמו תגובה, וכמובן תירשמו לערוץ, ובואו נמשיך. עכשיו אני לוחץ על accept, ונגיע לחלונית הזאת. name your gamer, תנו שם לגיימר שלכם, אז אני אקרא לו כמובן Y4PC, ולאחר מכן אני נחץ על start. אוקיי, אז בעמוד הבא שנפתח אתם הולכים לבחור את המין של הדמות שהולכת לצאת. אם אתם גברים או נשים, אתם תוכלו כאן להחליף בין בג'נדר, בין גבר לאישה. אתם רואים, זה גבר, זאת אישה, וכאן אתם תוכלו לבחור את הדמות שלכם. אז קודם כל אני אבחר בגבר, ובצד ימין של החלון אני הולך לבחור את הדמות שלנו. יש לנו ארכיטקט, אנטרטיינר, אנטרפנואר, אדוונצ'ר, וואו, וירטואוז, קונסול, אקזקיוטיב, דפנדר. תראו איזה דמויות מטורפות. וואו, זה נראה לי תפור עליי. האיש הלוגיסטי. אתם יודעים מה? בוא נלך על זה. קמפיינר, גם מגניב. טוב, בוא נלך על הלוגיסטי, ולאחר מכן אני לוחץ על נקסט. כמובן שאתם צריכים להכין מראש תמונה טובה שלכם, תמונת פרופיל, תמונה שבה רואים את הפנים שלכם. אגב, אתם תוכלו להצטלם באמצעות האתר, אתם תצטרכו להעניק לו גישה למצלמה שלכם, אם יש לכם מצלמה מחוברת למחשב הנייח, או אם אתם משתמשים בלפטופ, אתם תצטרכו לתת לו גישה למצלמה של הלפטופ. אתם לא חייבים, אם אתם קנאים לפרטיות שלכם, אז אני ממליץ לא לעשות את זה, ובמקום זה להעלות תמונה, אז אני מסמן כאן, אף פעם לא לאפשר. טוב, בוא נסגור את זה. X. ועכשיו אני לוחץ כאן upload headshot, headshot, מגניב, הבנתם? טוב, upload headshot, ואני הולך לבחור בתמונה, בוא נבחר בזאת, אוקיי, open, יפה, נמתין, next, generating, מעניין מה יצא לנו חברים, איך אני אוהב את הכלים האלה, זה מטריף אותי, 60%, 70%, קדימה, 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 רוצה לראות תוצאות, וואו, תראו איזה יופי, נכון שהוא דומה לי? אוקיי, בוא נמתין עוד קצת. הוא מייצר לי כרגע את הגיימר קארד, את הכרטיס שחקן, כרטיס גיימר, ואת הוולפייפר, את הרקע למחשב. טוב, בואו נוריד גם את הגיימר קארד, שומר את הקבצים בפורמט JPG, וגם את הוולפייפר. עכשיו נפתח אותם ונראה מה יצא. בואו נתחיל מהגיימר קארד. איזה מגניב, מטורף, תודו, נכון? תרשמו לי בתגובות מה דעתכם. הוא ממש לקח את הפנים שלי והלביש אותם בצורה כמעט מושלמת על הדמות שהייתה שם שבחרתי. וואו, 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 איזה יופי. תראו את השיער. ובואו נראה את הוולפייפר. אתם רואים, הוא ייצר לי שתי גרסאות. וואו, זה מדהים. איזה יופי. וואו, תראו את זה. זה פשוט מגניב. בואו ננסה עוד דמות. Back to home page. אה, הוא מחזיר אותי לכאן, טוב. שוב, Y4PC, Start, ו... בוא ננסה את זה, את הארכיטקט, Next, Upload Headshot. הפעם בוא נעלה תמונה אחרת שלי, בוא נעלה את הסלפי הזה. זה. יכול להיות מגניב עם זה. Next, נמתין, Generating. כל התהליך מתבצע בשרתים של האתר, וואו. תקשיבו, זה מדהים. בוא נמתין שהוא יסיים את הגיימר קארד ואת הוולפייפר, נוריד אותם. תראו! איזה מגניב, תקשיבו, זה פסיכי. יש כאן את המיתוג של ROG, הנה השם שלי, Y4PC. וואו, בוא נראה את הוולפייפר. איזה יופי, תראו, גם הרקע מטושטש, פשוט מדהים. מה, זה לא אני? הוא ממש דומה לי. עכשיו אני רוצה לנסות דמות מצחיקה, בסדר? בוא נראה. זה חזק, תודו, זה חזק. בוא נלחץ על נקסט, upload headshot. בוא נבחר שוב את התמונה הזאת, כי זה אתה טוב איתה, ונקסט. וואו, זה הולך להיות מצחיק. נו, קדימה, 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 קדימה. What the heck? מה זה? זה מטורף. בוא נו, מתאים לי טלטלים. די, נו. תראו מה עשה לי.
טוב, כאן זה יצא קצת פחות מדויק, כי עדיין רואים את השיער הקודם שלי, את השיער שלי בעצם, אתם רואים? זה נראה כמו פאה, פחות נראה כמו השיער שלי אמיתי. ובואו נראה את הוולפייפר. אבל זה פסיכי, חברים, תודו. בואו ננסה עוד דמות, עוד דמות, נו, בשביל הכיף. יו, אני רוצה את זה. נקסט, בואו ננסה את זה, אפלוד הדשוט, ואני אלך שוב על זאת. נקסט, ונמתין. איזה כיף זה AI, אה? נכון? חברים, אנחנו נמצאים בעידן ה-AI, הכל הולך להיות AI, הוא הולך להשתלט לכם על החיים, לצערי גם על המשרות, אבל אתם תהיו חייבים ללכת איתו יד ביד, ללמוד איך לעבוד איתו, ותראו, אפשר רק להרוויח מזה. וואו, דאונלוד גיימר קארד, אוקיי. יותר מדי מטריקסי כזה, כן? אבל, טוב, בוא נראה. תקשיבו, הוא דומה לי, הוא דומה לי, זה ממש אני. ובואו נראה את הוולפייפר. איזה יופי, איזה יופי. עוד אחד אחרון, עוד אחד אחרון, חברים, אני מבטיח, עוד אחד אחרון. יש פה מלא דמויות. זה לא, זה לא, זה לא, זה. זה נחמד, אבל בואו נמשיך. זה לא, זה נחמד לי. דימה, בואו נעשה אותו. Next, upload, selfie, next. 90% ו... וואו. בואו נוריד את הגיימר קארד, save. נוריד את הוולפייפר, סייב. אתם יכולים להגדיר את זה כרקע במחשב, כתמונת פרופיל, באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, ביוטיוב. אוקיי, בואו נתחיל עם הגיימר קארד. נייס, יפה מאוד, מדהים. וואו, תקשיבו, זה פסיכי. באמת, אין לי מילים, אין לי מילים. אז זהו חברים, עד כאן להפעם, כלי ה-AI המטורף של ROG שיהפוך אתכם לדמויות מעולם הגיימינג. תראו איזה יופי, דמויות מטורפות, וזה עושה את זה בצורה כל כך טובה ומדויקת, וגם בחינם, כמו שאנחנו אוהבים. וזהו, לא לשכוח לתת לייק לסרטון חברים, לא לשכוח לרשום לי בתגובות מה דעתכם על הכלי הזה, וכמובן, להירשם לערוץ. יאללה, אוהב אתכם, ביי ביי.